אילן. כן. איפה תום? הייתה לה בחינה, אז היא חתכה הביתה. היא בדרך הביתה עכשיו? כן. יצא כמה דקות אחרי שעליתם. אז למה לא קראתם לנו? היינו לוקחים אותה. בסדר, תירגע, מה אתה לחוץ? תום ילדה גדולה, ידעת הדרך. לא, זה בגלל שהיא חולה, אז אולי צריכה רופא? היא לא צריכה רופא. זה סתם וירוס, זה יעבור, אל תדאגו. אתם רוצים עוד עוגה? תום לא מרשה לי לתת סוכר לחתולים. לחתולים לא, אבל לנו כן. יאללה, תביא. עמרי, אתה לא רוצה? אני שנייה חוזר, אני פשוט... הטבע קורא לי, והוא אומר שזה דחוף. אבא, יכול להיות שאולי תום ועמרי אכלו מהעוגה? מה זה משנה? גם אם כן זה מאוחר מדי. נכון. אז בוא נשבור את החומה, הם מדברים על נשומה.